כל מי שלומד דף גמרא יודע שיש לו בגמרא גם רש"י, גם תוספות. מה ההבדל ביניהם? רש"י, בדרך כלל ממקד אותך בפירוש של מה שלמדת, את עומק ההבנה, מה כתוב בפסוק או מה כתוב בגמרא. תוספות עושה לך מה שקוראים זום אאוט, לוקח אותך לראות איך מה שלמדת מסתדר עם כל השס כולו, עם כל הגמרות, בכל מיני מקומות, בכל המדרשים. הוא עושה לך, נותן לך מבט כולל. טוב, מי צודק, רש"י או תוספות? כל אחד יודע, שניהם צודקים. מה זאת אומרת? אתה חייב בחיים לדעת להסתכל גם נקודתית וגם מרחבית. רק כשאתה עושה את השילוב של שניהם, אז אתה מגיע לנקודה האמיתית. זאת התורה. כל תפילה היא ככה. אתה בתפילה מתחיל מאלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. אתה הקדש לפסח, ארמי עבד אבי וירד מצרים, אתה מתחיל וכל תפילה אתה הולך עד ימות המשיח. אבל הכי חשוב שאתה תדע איפה אתה נמצא. אל תפליג במרחב האטמוספרי ותתעלם מהמקום שבו אתה חי. אבל אל תחיה רק מהנקודה הזאת, תחיה גם במרחב. השילוב ביניהם הוא המבט הנכון. לכן אנחנו אומרים, יוצר אור ובורא חושך, איך המלאכים מסתכלים על המציאות. חשוב מאוד. אבל בסוף גם תזכור, ברוך כבוד השם ממקומו, איפה אתה נמצא. ימלוך השם לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. שתי המרחבים האלה הם הכרחיים לכל חשיבה. כשעושים אותם, נזהרים מטעויות.